אנחנו מצויים ברגע היסטורי. הוקם בבאר שבע רובע החדשנות הראשון מסוגו במדינת ישראל. הוא נמצא במרכז העיר, ממוקם בין אוניברסיטת בן גוריון בנגב למרכז הרפואי האוניברסיטאי סורוקה, פארק ההייטק, מערך הסייבר הלאומי, מטה התקשוב, כולם בכפיפה אחת בעצם מדברים חדשנות, מדברים אל העולם. המרכז הרפואי סורוקה הוא עוגן מאוד מרכזי. הוא לא רק מתכנס פנימה אל עצמו, הוא יוצא החוצה למחקרים משותפים, לשיתופי פעולה בינלאומיים. מכאן החשיבות הגדולה ופריצת הדרך הבינלאומית שמתרחשת ממש בימים אלו.